I tell you, Pumba, this stinks. Oh, sorry. Not you. Them. Him. Her. Alone. What's wrong with that? I can see what's happening. What? And they don't have a clue. Who? They'll fall in love, and here's the bottom line. Our trio's down to two. Oh. The sweet caress of twilight. There's magic everywhere. And with all this romantic atmosphere, disaster's in the air. I like to move it, move it. You like to move it. I like to move it, move it. I like to move it, move it. I like to move it, move it. היום מילה. אתם יודעים מה זה להיות גבר, גבר. גבר! אתה בלי הוורוד הזה. בלי הוורוד. תבוא עם כתום. בלי הילנות. בלי בחיות. בלי לשרוד. בלי להרפית עם הציפורניים. Original King Julian gets sage was ihm gefällt. Ich liebe alle Menschen, die wackeln mit die Hufte. Wenn du wackelst mit die Hufte, dann mache das schön und geschmeidig wieder sexy. All right? Warte, bitte. Du musst nicht nehmen, Bekampf. Natürliche Frau, guter Mann, wieder wach. Du willst rennen? Du musst nicht nehmen, Bekampf. Natürliche Frau, guter Mann, wieder wach. Du bist körperlich so fit, körperlich so fit. Numa, yeah, oh yeah, yeah. תודה, כל הכבוד. טוב שבאת בברות. ידיים. Hala! Nem. Opa. Hey! Opa. Hey! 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 אם אפילו היא תביא לידי ביטוי אפילו קצת מכל החולות. ננצח. אני מרותקת מהמשחק המדהים הזה. כל המהלכים. כדורסל את זה. ביי. בגן יש לה עיניים הכי יפות בגן וצמח. לא, אני הרגשתי שכל הבפנים שלי יוצא החוצה כמו בפיגוע. לא, לא, כל הכישרון פשוט פרק. וצמח הכי יפה בגן ופה הכי יפה בגן, וכמה שמביטים ביותר רואים שאין מה לדבר, והיא הילדה הכי יפה יפה בגן. לא, אני הרגשתי שכל הבפנים שלי יוצא החוצה כמו בפיגוע. לא, לא, כל הכישרון פשוט פרק. אני לא מבינה איך אפשר להיות עצובה כשאת הילדה הכי יפה בגן. לא, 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 לא. אין לי מה להגיד עליו חוץ מזה שהייתי צריכה לאסוף את הלסת שלי מהרצפה. הוא רקדן נפלא, הוא צעיר, ואני חושב שיש לו עתיד גדול לפניו. ברור, אין מה לדבר. הוא מבחינתי, אם הוא לא בתוכנית, אני פורשת. וצמח הכי יפה בגן, ופה הכי יפה בגן, וכמה שמביטים ביותר רואים שאין מה לדבר.
חיפן עליך בשיר נצחך מתחרז עם עיניים ואור אינני זוכר אם חרזו כך בשיר אך למי שתהי חייב להישיר חלוקי חברות הנה יש מצב שאתה בא ככה לחתונה? לא למה לא? No way. למה לא? Because I'm look like a jerk, you know? Yes. ברגע. Yes. Oh, yes. אז תוריד את המשקפיים ובואי נצא ככה. No, this good. מה הילה תגיד אם תבוא ככה לחתונה? Oh, my God. עכשיו. אני כמו גיליוטינה האחרונה שלי. גם באינקוויזיציה תמיד היו עושים לנו את זה. אני רואה שהיו אנשים קצת פחות נחמדים ממורי. האמת, אני אומר לך, דוגרי, כשהייתי קטן, היה לי שיער כתב, ואני אומר לך, אם תראה את התמונות שלי בגיל 8 או לא יודע, 10, אני ככה נראה. וגם נועה, מה יש לי? אתה מערב את האח שלך. לי משתחל. אני גילה, אני לא במילה. סבא דיר, סבא דיר. סבא דיר, סבא דיר. ביחד, אתם הביחד. שלוש, ארבע, יקום החתן ויתברך. Sex a thing, you. I believe.